רוני? רוני? היי. מה זה תודה? מה זה בשמחה? לעתים קרובות, התגעת. אולי היום אני לא יודעת. שלום. Say Bonnie. אני לא יכולה, זה מעצבן אותי, כל הזמן מרגישה שעוקבים אחריי. בא יום אחד לנחל וזהו, נעלם? יאללה, עזוב אותם, תשאר אצלנו. אנחנו היינו כשאתם הייתם, נכון. היינו בגרמניה. נכון, שלחתי לך את זה. זה לא חלמה. ידעת אבל שזה חיבור. לאבא יום. בואי. נעליים שלו. לא קיבלתי שלום אפילו. 21. יפי. רק עכשיו. זו התמונה, זה הפריים הכי טבעי שיהיה לו בזה. הכי פחות מבוים. הכי זורם. סופר. When I feel like giving up on us, you turn around and give me one last touch that made everything feel better, and even then my eyes got better. Something feels. אוכל, וואלה. שלום. רגע. אתה גם תוכל? אתה צלם את כולם אוכלים? שהשארת לנו משהו לאכול? מה, כבר התחילו לאכול?
עבודה מאשר... הילד טוחנת טריקוטים. מה זה כל המדינה? מה? Can you spend a little time? Time is slipping away from us, so stay with me. I can make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that. נועם, סמלה יפה. די, איזה מגילות. זה בצחוק, הוא לא מגיע בצחוק. נועם, תסתכל אליי. זה לא אשמתו, אני קניתי. תצאו רגע מפריע. נו, זה האמת את זה. כן, באמת. אנחנו יודעות. Till I can't stand, get on the floor, like it's your last chance. If you want more, then here I am. Starships were meant to fly, hands up and touch the sky. Can't stop 'cause we're so high. Let's do this one more time. ערב טוב לכולם. כולכם מוזמנים קדימה. אנחנו רוצים להתחיל. טוב. אנחנו בחרנו לעשות את האירוע בקיבוץ שבו נולדתי, אצל סבא וסבתא, והמקום הזה הוא בהחלט מעלה רגשות בשבילנו, והעסק נהיה קצת יותר מורכב והרגשות קצת יותר סוערים, כי סבא חיים הובא אתמול לבית חולים עם שטף דם במוח, ואנחנו בכל זאת ממשיכים בשמחה הזאת ומאחלים לו מפה אבל בריאות, ושיצא מזה מהר ויצא מזה בטוב. אני מודה לסבא וסבתא על האירוח שלנו ולכל האנשים מסביב מהקיבוץ שעזרו לנו. ונתחיל באמת בברכה של סבתא.
טוב, זה נכתב כדואט, אבל נבצר מאיתנו לבצע, אז אני אקרא אותו לבד. רוני, בואי. רוני. זה עושה ציר. רוני נכדתי החמודה, זה סבא כתב. היום אנו חוגגים לך את יום הולדתך ה-12. לפי מסורת היהודית, בת מצווה. מעבר נחמד בחיים, כבר לא ילדה ועדיין לא בוגרת. ככה באמצע. אני זוכר, זה הסבא כתב, אני זוכר אותך תינוקת בארצות הברית, ממלמלת מילים בעברית, אנגלית ורוסית. זוכרת את זה? והנה הזמן עבר, והערב מולי נערה חיננית ואהובה. החיסרון היחידי הוא שנולדת באותו התאריך שיואל נולד. אני תקווה שתתגברי על זה. אנו מאחלים לך ולהורים הרבה מזל ואושר, ותמשיכי להיות חמודה וחיננית. נון בית, אל תריב עם שגיא, בסדר? סבא וסבתא וניב. טוב, עכשיו תור הסאגה הארוכה שלי. רונצ'וק שלי. לא. אך, כמה רציתי בת. אך, איזה מזל שזכיתי באחת כמוך. אז למי שלא ממש מצוי בסיפור ההזוי הזה של הגעתה של רוני לעולם, להלן תקציר האירועים. בשנת 2000 הגענו לארצות הברית, ואחרי כמה חודשים הרגשנו שהגיע הזמן להרחיב את המשפחה. הפעם אבל, אחרי 2 בנים מקסימים, היינו נחשים להוביל לעולם בת. אז קנינו ספר של איך עושים זאת נכון. הספר כלל את כל המניו, תזונה, עיתוי, תנוחות, רק שהייתה בעיה אחת, קטנה. מירב נכנסה להיריון עוד לפני שהתרגולת התחילה. זה מצב ממש קלאסי בשביל יאיר אברבוך להיכנס ללחץ אטומי. הודעתי למירב שמדובר באובדן שליטה מוחלט, וחייבים להחזיר את העניינים לקונטרול. כלומר, יש לבצע בדיקה מיידית, ואם זו לא בת, כל האופציות על השולחן. מירב שאלה, מה זאת אומרת כל האופציות על השולחן? אבל אני העדפתי לממש את טקטיקת העמימות, בדומה למדיניות הגרעין של ישראל. כמובן שלחכות לסריקה העוברית בשבוע ה-16 לא הייתה אופציה בשבילי. קודם כל, כי לא יכולתי לשאת את תקופת אי-הוודאות. אבל בעיקר כי בשבוע 16 לא בטוח שכל האופציות עדיין יהיו על השולחן. כאחוז תזזית גיליתי שיש בדיקה חדשה שנקראת סיסי שיליה, המאפשרת לדעת את תקינות העובר, בינינו לא מעניין, ואת מינו, בינינו הכי חשוב, כבר בשבוע השמיני. עכשיו נותרה רק בעיה אחת, לשכנע את הביטוח הרפואי האמריקאי שהבדיקה הזאת חיונית במקרה שלנו. לשם כך גויס כל כושר השכנוע שלנו. העלינו באוב את כל היסטוריית התחלואים הבריאותיים של משפחת אברבוך, גיציס, רוזנבלט ורייניץ. ותאמינו לנו, יש היסטוריה. בקיצור, הגענו לבדיקה, גורדה חלק מהשיליה, והרופאים ביקשו לדעת האם בתשובה נרצה לדעת גם את מין הילוד. עשינו את עצמנו מתלבטים ואמרנו כן. שבוע אחרי זה קיבלתי צלצול מהמדיקל סנטר אוף סן פרנסיסקו. התחילו להגיד לי שהם שמחים מאוד להודיע לי שהעובר תקין. אמרתי להם שזה בסדר גמור, אבל בחייאת, מה אמין? אמרו לי בת.
ומאותו רגע אני לא זוכר כלום מעבר לשאגות שמחה הזויות בפרוזדורים השקטים של Applied Materials בה עבדתי, בתוספת חיבוק בלתי מובן ובלתי נשלט של אנשים מוכרים פחות או יותר, שרק יתרה מזלם להיות בסביבה. אתם בטח שואלים איפה מירב הייתה בכל הסיפור הזה, והאם כל האופציות באמת היו על השולחן. אני מניח שכמה מכם מכירים אותנו מספיק טוב כדי לדעת. יאיר אברבוך מייצר מצבי שווא של שליטה במצב ובהחלטות, ומירב זורמת עם זה עד שמגיע רגע האמת וצריך באמת לחתוך. למזלנו, בפעם הזאת הנושא לא עמד למבחן. רוני, איפה את פה? יש ילדים שתקופת ההיריון איתם מסיוט. יש כאלו שקשה איתם מאוד בתקופת התינוקות, הילדות או גיל הנעורים. איתך הדבר היחיד הקשה הייתה תקופת אי הוודאות עליה סיפרתי. מאז הכל איתך פחות או יותר תענוג צרוף ונחת מלאה. את מקור לאור, לשמחה, לאנרגיות חיוביות ולהמון אהבה. סליחה, שקר. לא באמת נכון. שהרי כבר בגיל 2 חרב עליי עולמי, כשרוני הודיע לי בפומבי שהיא הכי אוהבת בעולם את ויקטוריה, המטפלת הרוסיה שלנו מארצות הברית. מי היה מאמין? במקביל לאסון השני, רוני מהירה שעדיין, במקביל הלכה וטופחה לערימת הטלטלים המפוארת שלך, זו שהפכה לסימן ההיכר שלך. טונות של שמפו ומרקחים נדרשו כדי לתחזק את הג'ונגל המרהיב הזה. היי, אם היית מודיעה לי מראש, ייתכן שהייתי משקיע בפס ייצור של מוצרי טיפוח לשיער. מהיום שהתחלת לדבר וניתן היה להבין אותך, הפגנת חוכמת חיים ורגישות שיש רק לנשים, ואני מבין בנשים. בקושי גמרת להיות מטופלת וכבר התחלת להיות מטפלת. את מגננת ילדים כמו זי ועדי, או גבי ואיתי, במיומנות של מבוגרים, ממש תענוג. ואיזה כיף לי לראות אותך מוכשרת ואוהבת ספורט, כדורסל, פינג פונג, מתקות. בגלל שאת כל כך טובה זה מאפשר לי לשחק תחרותי ולא מוותר. ממש כמו ילד, מצטער. אז גם אם אני לפעמים ביקורתי, לעתים ציני, ובדרך כלל מדלג לדרישה הבאה במקום לפרגן על הקיים, זה רק משום שיש לי את הדפיקות שלי, אבל בעיקר מאהבה ורצון עז שתצליחי ושיהיה לך טוב בחיים. רוני, אשרני שיש לי אותך, תמשיכי להיות מקסימה, חכמה, רגישה ובוגרת. ושיהיה לך כל טוב ורק טוב. נשיקות מטובלות בהמון אהבה, אבא. טוב, ועכשיו למי שלא יודע ולא מתמצא, רוני בנוסף לכל הכישרונות אז היא מוזיקאית ויש לה להקה שהם עובדים ביחד הרבה זמן. אני מזמין את להקת המחושמלים. ערב טוב. שמי ארז ואני אהיה זה שיזמין את להקת המחושמלים לכאן לבמה. אני רק רוצה להגיד שהם אכן עבדו, הלהקה בעצם עבדה במשך נחשב 4 חודשים כמעט על המופע הזה שאתם הולכים לראות פה תכף, ועקב כך לטעמי בכל אופן הם הגיעו לתוצאות מרהיבות שנשמעות פשוט פנטסטי, להקה מקצועית לכל דבר, ואני מאוד אשמח, אנחנו מאוד נשמח אם אתם באמת תפרגנו, וזה בדרך כלל הולך במחיאות כפיים. אז בואו נזמין אל הבמה כבר את חברי להקת המחושמלים. נזמין את רועי ציפורן. רועי ציפורן. אתם יכולים להסתובב אחורה, להסתכל אחורה. אני רוצה בבקשה שתקבלו לבמה את קאי סוסמן. ואני רוצה שתקבלו אל הבמה את נועם ציפורן ואת
חוגגת בת המצווה היקרה, את רוני אברבוך! אוקיי. רגע, תמיד רציתי לעשות את זה. קיפר! לא, אני לא מבינה. לפני שהגעתי לה, הייתי ברחוב, בעיר הסתובבתי כמו תלבול, כבשתי לבנרות, הלכתי ירקות, ובלילות חקרתי אצלי לרוקות. תנו לי רוקרול, תנו לי רוקרול, לא רוצה דיסקו, אני בא לאכול. תנו לי רוקרול, הייתה זוכה בצלת ששתה אצלי הכל, היא אמרה לי את הרוב נגמר הרוקרול, היא אותי פריחה והרוב להינתק, ואותי משל עוד ונכפת הדיסקוטק. תנו לי רוקרול, תנו לי רוקרול, לא רוצה דיסקו, אני בא לאכול. תנו לי רוקרול, אני אוהב גם קלאסי וגם קצת חיפושיות, אבל בגלל הדיסקו אני לא יכול לחיות. הושבת אותי בחדר אתמול עד מאוחר, לשמוע אינדונזי של אנשי הכפר. תנו לי רוקרול, תנו לי רוקרול, לא רוצה דיסקו, אני בא לאכול. תנו לי רוקרול, תנו לי רוקרול, תנו לי רוקרול, לא רוצה דיסקו, אני בא לאכול. תנו לי רוקרול, תנו לי
אתם חייבים להודות שהם נשמעים ממש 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 טוב. האמת היא שאנחנו נדע את זה, הם ידעו את זה רק על פי מחיאות הכפיים שלכם. אז בואו נראה. אוקיי. ואני רוצה להתחיל על הגיטרה החשמלית שם בצד שמאל, על הגיטרה החשמלית השחורה. קבלו את קאי סוסמן! תנו לה כפיים, תראו איזה יופי. כאן לשמאלי על הגיטרה בס. הוא מנגן כל כך בנועם שזה פשוט נפלא. גיטרה בס השחורה, קבלו את נועם ציפורת! לסולן הלהקה, הגיטרה החשמלית האדומה. הוא עושה את העבודה של הבוקר נפלא, חבר'ה. זה גם לשיר, גם לנגן, שזה לא פשוט. הוא עושה את זה בצורה ממש מדהימה. קבלו את רועי ציפורת! אוקיי, אנחנו עוברים לשם מאחור על התופים. היום היא כמובן קדימה. בתופפת נפלאה, מוכשרת, כל כך חננית. קבלו את רוני אברבוך! וכל אלה הם להקת המחושמלים. אני בטוח שאתם תשמעו עליהם או כלהקה מאוחדת אחת כפי שאתם רואים אותם היום, או כל אחד בפני עצמו.
השיר האחרון, האמת היא שאין צורך להציג, ממש אין צורך. ניתן למוזיקה לדבר. בבקשה. אוקיי, אתם נהנים עד עכשיו? בכיף, איזה כיף. אוקיי, אנחנו עוברים למשהו שהוא מבחינתנו הפתעה בכל אופן. אנחנו החלטנו מכיוון שהם באמת נשמעים מאוד מאוד טוב, והם בעלי יכולת מאוד גבוהה מוזיקלית וחברתית, והם בכלל ממש עם להקה, באמת, עם כל המשתמע מכך. החלטנו שכל אחד ייקח על עצמו קטע סולו, שזה באמת כבר משהו אחר. כשמדברים על קטע סולו, כשגיטריסט לוקח קטע סולו, כשמתופף לוקח קטע סולו, עבור רבים, עבור הצופים זה בעצם איזשהו... זה סולו גיטרה, בסדר, אוקיי. אבל בתוך הדבר הזה, בתוך העניין של הקטע סולו, תחשבו לרגע, יש המון דברים חבויים בפנים. זאת אומרת, זה תעוזה, זה אמירה. זה... כשמנגנים סולו, אני לא יודע מי מכם, לאלה שמנגנים, כשמנגנים סולו, למעשה כל הגוף, כל נימי הגוף והנפש, מרוכזים אך ורק לסולו. אז אנחנו מתחילים בקטע סולו ראשון.
של רועי ציפורן. יותר חזק, חבר'ה, לנגן. אחד, פעמיים, עוד פעם את אותו סיפור אחד, 2, הקטע הבא עובר לקאי, כן, קטע הסולו. בבקשה, בואו תנו להם כפיים.
חייב את הקטע השלישי. קודם כל, קאי סוסמן, יצטרך כרגע סולו ממש קצר. נועם ציפורן, קבלו אותו בכפיים. כפי שנהוג בדרך כלל כשסולו תופים מגיע, אז כולם מפנים את הבמה. אז בואו תקבלו לסולו תופים את רוני אברבוך! בואו תעלו חברי להקת המחושמלים, קאי סוסמן, רועי ציפורן, נועם ציפורן, וכמובן איך לא, רוני אברבוך על התופים. אני רוצה להזמין את יאיר ומרב. טוב, מראש אנחנו מבקשים את סליחתה של רוני, כי היא לא רצתה להיפדח. לא הבטחנו. מי שמכיר אותי יודע שמכיתה ב', מאז שהמורה מורדכי העיף אותי מהמקהלה של בית ספר, לא העזתי יותר לעלות על במה ולנסות לשיר, אבל איכשהו רוני עושה לי את זה. היחידה רוני בעולם. קצר. זה כאילו לא היה, רוני. תחשבי על זה, זה חלום רע, הוא מיד עובר. 2, חבר'ה. 1, 2, 3,
רוני מטולטלת, נסיכה ומצפונית, עכשיו את מתבגרת, ולך פה חוגגים. רצינו להגיד לך שאין מה למהר, איתנו כאן בבית, תוכלי להישאר. 2, 3, לשמור! רוני, אל תלכי, תהיי עצמך כפי שאת, גם כשתגדלי. 2, 3, רוני, תישארי, אנחנו אוהבים אותך, תדעי. 1, 2, 3, רוני תחתי בית, קרמיקה ספורט טובים, וכדורסל שולטת בכל התרגילים. הביטלס זה בסרט, קווין זה מקובל, כשההורים שרים ממש מכת חשמל. רוני, אל תלכי, תהיי עצמך כפי שאת, גם כשתגדלי. רוני, תישארי, אנחנו אוהבים אותך. 1, 2, 3, רוני, מקווים שנהנית מהילדות, יודעים שתאהבי גם את גיל ההתנהגות. פזמון 2, 3, רוני, אל תלכי, תהיי עצמך כפי שאת, גם כשתגדלי. 1, 2, 3, רוני, אל תתפתחי, סופים ברייקים. אנחנו רק רוצים אנחנו רק רוצים אנחנו רק רוצים תחייכי. אני רוצה, לפני שהלהקה יורדת, להגיד להם שהם מדהימים וכל הכבוד, ומחיאות כפיים אדירות לארז גוס. ועוד 1, 3, בראבו, ובואו נעשה ביחד כולם כאילו באמצע. 3, 4 ידיים, ועוד 1. רוני. כן. היי, טוב. אני רוצה להגיד תודה לכל להקת המחושמלים, כאילו לנועם, קאי, רועי, שכבר איזה 4 חודשים באים אליי פעם בשבוע והם מתאמנים ועובדים וזה, וגם תודה ענקית. ומרגיזים את השכנים. מרגיזים את השכנים. טוב, זה ציטוט של אבא. תודה ענקית לרונן, המורה שלי לתופים, שלימד אותי את כל מה שאני יודעת. ותודה ענקית לארז שלימד אותן את כל שאר הלהקה, גיטרה, וגם אותנו ביחד. אז מחיאות כפיים. וגם תודה לכל מי שטרח והגיע מרמת גן, תל אביב או בגוש דן. אז תהנו, אני מקווה שנהנתם מהערב. לא נגמר. ויש סרטון מביך. מאוד. טוב,
ילדים. טוב, במשפחת אברבוך יש ברכות עצובות, יש ברכות נורא רציניות, יש ברכות רגשניות, יש ברכות מצחיקות ויש ברכות של יואל אברבוך, שאני מזמין אותו לבמה. לא, לא, לא. רציני! אני אמרתי לך בכנות! סטנד, כן, כן, סטנד. אין פה, קודם כל תודה ליאיר ומירב על זה שהזמינו אותי לקרוא אחרי שהם שרו. יותר נמוך מזה כבר אי אפשר לרדת. זה חלום רע וזה לא ייגמר, רוני. ויאיר, דבר נוסף, אל תביים את אבנר. אי אפשר לביים אותו, כל הזמן אתה הולך פה, תניח לו. אוקיי, חבר'ה, ערב טוב לכולם. קודם כל, טוב לקבל סוף סוף אחת כמו רוני. בכלל, טוב לקבל מישהי נורמלית במשפחה שלנו. זה לא מובן מאליו. ועכשיו, נורמליות זה גם לא מובן מאליו במקרה של רוני, במציאות שהושלחה אליה. כי תארו לעצמכם שמערכת השעות שלכם נראית כך: 8:30 עד 11:30 שיעור קומפוסט מעשי, 11:30 עד 1 סריגה על עיוור, זה בעיניים קשורות ורוני עף על זה, 1 עד 2 אוכל וחיבוק עצים, 2 עד 3 ניתוח השיר שירת העשבים. קוראים לזה חינוך אנתרופוסופי, חברים, וזה תופת. אין ערכים כמו אצלנו של מי יותר חזק, מי מקלל יותר, מי שובר. אתם יודעים, כל נורמליות. מאנתרופוסופיה קשה לצאת בשלום לחיים, אבל רוני מצליחה. היא מצליחה בזכות הרבה הומור פנימי, כזה שמביט על המציאות העקומה בפרספקטיבה מתאימה, ונותנת לכל הסביבה להתנהג כמו משוגעים חוץ מלעצמה. רוני נולדה עם התכונה הזאת להסתכל על החיים בדרך עצמאית, להישאר היא עצמה ובכל זאת להסתדר עם כולם. יש אנשים שמוציאים את הרע מכל אחד, ורוני מצליחה להוציא את הטוב מכולם. בהיבט המשפחתי זה מוזר ומדהים, כשיורדים למרכז אומרים לגבי ואיתי שיורדים לתל אביב למשפחה, מבחינתם יורדים לרוני. זה הסמן המשפחתי הכי אהוד, חם, אהוב וכיפי. היא המגנט. עכשיו, לא ציפיתם שנסגור את הברכה המתוקה הזאת בלי לדבר על עוד מישהו. זהו, שאני ורוני נולדנו ממש באותו יום, 20 בספטמבר. חוגגים יום הולדת ביחד, ואכן יש הרבה מן המשותף. זה מובהק במיוחד בתחום הספורט. רוני כידוע גם היא ספורטאית כמוני, ואנחנו מדברים על תכונות ידועות ומוכרות כמו שליטה בכדור, מנהיגות, הבנת משחק וראייה גאונית של אלמנטים מורכבים במשחק, תנועה אלכסונית, סגירת קווי מסירה, נחישות, תחבולנות, יכולת לארגן את הקבוצה מבפנים ומידה גדולה של צניעות. זכור במיוחד אותו מהלך מבריק בדקה ה-90 של הובלת כדור בין 3 מגינים וביתה אדירה מ-40 מטר לחיבורים של אלי אבוטבול. סליחה, נחזור לרוני לרגע. האמת שלפחות עליה אפשר לומר שהיא עשתה את זה לבד. אצלי זה בלט מאוד על רקע אח מאותגר לכישרון בכדור. בעל שליטה איומה בכדור, ללא שום הבנת משחק ויכולת לראות אלמנטים מורכבים במשחק, אפס תנועה אלכסונית וסגירת קווי מסירה, תזמון מסירה היום וזה ברצינות, וכן, הייתה שם צניעות מוצדקת. ואם התיאור הזה נראה לכם לא אמין, אתם צודקים, הקטע הזה עבר עריכה עצבנית של אביבה, שלא מוכנה יותר למשברים במשפחה. זה היה פשוט מתסכל לבלוט ליד חוסר כישרון שכזה.
לפעמים יש לי תחושה שרק בזכותו נכנסתי להרכב ה-11 הגדולים של כל הזמנים של קיבוץ בור חיים. לרוני. אז רוני, מה נאחל לגיבורי האירוע חוגגים את יום הולדתם? שימשיכו להצליח, לצמוח, להגשים, לבלוט ולהנהיג, לשמור על צניעות, והעיקר להקפיד על מידה של הומור. זה שומר על מצב רוח, על נורמליות, על יחסים, ובעיקר שומר על אור הפנים. באהבה עמוקה רוני, יואל. אני לא שרה יותר, אבל בכל זאת כמה מילים לרוני. לא לברוח. רוני האהובה שלי, את יודעת שתמיד אני מתחילה כמו יאיר. את יודעת שתמיד הייתה לי פנטזיה כזאת לבת. אחרי שדור ושגיא האהובים נולדו, עדיין נשארה הסריטה הזו. בדיעבד הבנתי שבגלל שלא זכיתי להתבגר עם אמא, אני רוצה לחוות קשר של אם ובת, לפחות מהצד השני. ובאמת, כל הפנטזיות שלי היו תמיד עליי כאימא לנערה מתבגרת, שאחר כך הולכות ביחד לקנות סמלת חתונה ועוד תמונות מהסוג הזה. כך שמבחינה זאת הכיף שלי איתך רק מתחיל. מצד שני, לפעמים בא לי להקפיא אותך, ועוד רגע קט להישאר בכיף האחר של התינוקות והילדות. הייתי תינוקת פעוטה וילדה מקסימה, מצחיקה וזורמת, והקטעים בסרט שדור ערך עבורך מדברים בעד עצמם, תכף נראה. להרגשתי, לא במקרה הצטרפת אחרונה למשפחתנו. נולדת כמאזנת למשפחה שכל אחד מושך חזק לכיוון שלו. אבא בדוינג, אני בביינג, דור בראש, באיפוק, שגיא בלב, ביצרי. בלי לדעת, כאילו בדקת מה חסר ואיפה צריך להשלים. משלימה מה שצריך, כמו התבלין שהשף מוסיף לתבלין ברגע, כמו התבלין שהשף מוסיף לתבשיל ברגע האחרון. את בגדר המתנה המושלמת שכל הזמן מתחדשת, מפתיעה, מרגשת ומרתקת. אישיות מעניינת כזאת, אוהבת ונאהבת. מאחלת לך להישאר כמו שאת, עם שמחת החיים שבך, עם הטוב והנתינה, עם היכולת להפריד בין העיקר והטפל, עם האהבה והחוכמה. שיהיה לך הרבה אושר ואהבה גדולה ממני. טוב, לכינוח הקטע הזה אנחנו הכנו סרט מבית משפחת אברבוך. מי שהיה בבר מצווה של דור אברבוך זוכר שנעשה סרט ביתי שמרב ואני עמלנו קשות על התסריט. דור היה אז נער בן 13 ועסק בעריכה בצורה מאוד יפה אבל בעיקר טכנית, ונוצר שם סרט מאוד יפה. לימים דור נהיה בוגר קולנוע בבליך, ואבא שלו איבד את היכולת לשלוט בסיטואציה. אז מה שקרה זה שכתבתי תסריט לסרט הזה, ודור פשוט לקח אותו ובעט אותו לפח ועשה מה שהוא רוצה, וכנראה שמזה יצא רק טוב. אז קדימה. 2, 1, lift off. רוני נולדה בארצות הברית של אמריקה, ועד היום היא מנפנפת באזרחות שלה כדי שנהיה תמיד נחמדים אליה. כבר מההתחלה ניתן היה לראות שהתפוח לא נפל רחוק מהעץ. מגיל מאוד צעיר רוני ביטאה בגרות, נטיות אמהיות ומשיכה לטיפול בילדים קטנים ממנה. אנחנו עובדים בעבודה! וואי! אנחנו נכון, יש לנו חופש. יש לנו חופש מעבודה. אז עכשיו, יש לנו חופש, בגלל שאני הולדתי, אנחנו צריכים קצת של התינוקות יהיה מנוחה איתנו, נכון? תראה איך היא
יש לה מושב בשאלה. הכנתי לה מושב יש. אתה זוכר את המושב שלה? כן. שהכנתי לה. במו ידייך חזקות, לפני הלידה. שידעת שהייתי בהיריון וידעתי שייתן לי תינוק. אז בניתי לתינוק באופנה משם. במו ידייך חזקות. לצד זה, יש לדמיון בריא יצירתיות, היא גם שטותית וילדותית. רוני, איפה בודין? בודין? בלתי נראה. אמא, את יודעת שאנחנו עכשיו לא משחקים בבודין, ולא יפה שאת שואלת אותי מה בודין כי... סיפרת לך על בודין? לא. תספרי לו. לא בא. בודין זה איש שאני מצאתי. שמה הוא? שהוא איש. את יודעת שהוא חבר שלך מגיל נורא צעיר? כן, די כבר. עוד שהיינו באמריקה הייתם חברים. נכון, כשהייתי באמריקה נמצאתי אותו. בגיל 3 נמצאתי אותו. אמרתי, בודי, בוא אליי. לא ידעתי. אז אמרתי, בודי, בוא אליי. והאוויר בא אליי. בן כמה הוא? בן כמה הוא? בן... אפס, כי בכלל זה אוויר, בודין הוא אוויר. הקרבה של רוני עם אמא תמיד הרסה אותי. בכוח וללא הצלחה ניסיתי להילחם על אהבתה, ואפילו במדליית הכסף לא זכיתי. רוני, איך המשפט נבחר בבעיה? הזוכה במדליית הזהב היא ויקטוריה, המטפלת הרוסייה האגדית, שהפכה לסבתא במילואים. שבכלל הוא מטפלת בילדים שלה, כל היום על המדרון. אז הם היו גרום לסיבי? חבל שלא התחתנת עם מישהו. הרוסייה האגדית, שהפכה לסבתא במילואים בשנותינו בארצות הברית. לא רק שמירב ואני הפסדנו בתחרות על אהבתה, רוני מעולם לא חסכה בביקורת עלינו. אבא, התחתנת עם אישה שבכלל הוא מטפלת בילדים שלה, כל היום על המדרון. אז האם היית wrong decision? חבל שלא התחתנת עם אישה שהיא לא יודעת בכלל מה זה יובה. מספרים לי שכבר בגיל 2 הספקתי לפתח הרמת טלטלים בולטת. אני זוכרת שנסענו לטייל בגואטמלה, ובמהלך 10 ימים זכיתי ל200 לטיפות ראש מציקות מהמקומיים, שלא לדבר על אלפי מבטים מתמשכים. בקיצור, נהפכתי לאתר תיירות נייד. רוני זה פאה? קלטו אותי, זה פן, זה פן. זה שיער! מטורף! זה לא את, זה פאה. תרגיש. אתה עם מה? הטרטור? אדם שלך רטוח? אני לא? למה? מה אתה מעדיף? בשביל לנקות לך את השיער ולעשות לך קינים את זה. ולא תדע לך בחיים זה שורף, סבלתי, זה כואב. שרתי, זה לעשות לי דרכם בחיים. זה כואב. הבטחתי לעצמי שבחיים יותר אני לא אסחן. אני מוכן לחתום לך שאת שוברת את ההבטחה הזאת על גיל 12. נראה? בוא נראה. אני בסדר. בית התערבות. על מה מתערבים? על צדק. זה מאפן אבל. טוב, חטיף המותק. על קינדר בואנו. שים ויסקה? שים. קצת יד. כבר בהיותי תינוקת, הבנתי שהוריי רוצים לקבל פה, אחרי 2 בנים, ילדה שמשחקת בבובות ובשמלות. אז החלטתי לעשות להם דווקא ולהתמקד בספורט. זה הפך אותי לתחרותית ולאחת שמשחקת בהפסקות כדורסל עם הבנים.
אמא עד היום לא מבינה איך זה קרה לה. מה להתאפר? רוצה? רוצה לשים עודף ומשהו? עודף. בואי, לא. תראי נעליים. עודף לא, אבל את יודעת מה אני רוצה? תשים את זה כזה בעיניים. מבריק, שיעטר את העיניים שלי מבריקות. טוב, בסדר. בואי. אבא לעומת זאת התאושש מהר מאוד והבין את הפוטנציאל. הוא דוחף אותי בלי סוף ומטרטר לי בנשמה כשאני לא טובה במשחקים. רוני, איזה החזרות נוראיות. מה קורה פה, רוני? מה אתה עושה ממני? הכי נורמלי. Always. לא תורידי. מוזיקה היא חלק מאוד משמעותי אצלי. אני מנגנת בתופים, אוהבת מאוד לשמוע מוזיקה ולשיר אותה. אני ומרדכי, נחלת בגרם, ובגמון רעפתנו לילדם ואני כפת אהיבה. מכירה בעל פה קלאסיקות כמו קווין ודייוויד בואי. החיפושיות מוזיקה רכה ופופולרית מדי לטעמי. לאחרונה הקמנו להקת רוק המורכבת מכמה מחבריי לכיתה בבית הספר. בהינתן המשפחה הגרעינית שלי, היכולת המוזיקלית שלי היא נס. מעבר למוזיקה יש לי עוד עיסוק אומנותי שאני אוהבת, קרמיקה. זה בערך הכישרון היחיד המשותף לי ולדור, שעד היום יוצר גם הוא אצל חני. הוא אמנם מוכשר ביותר, אבל בינינו, רוב הזמן בחוג הוא מבלה בשיחות אינטלקטואליות ושיחות נפש בלתי נגמרות, עם חני ומבוגרים אחרים. אני לעומתו מדברת פחות ועושה יותר. חושבת שדור בא להחזיר אותך מהגן? נכון. של דורי קפדורי, כולם זוכרים, כולם זוכרים, שהוא היה מסך אדום. אוהב לאכול. גננת ליוגה. מה לחינוך קטנים? המצלמה, תריחי את הרימון היפה. ממש לא במצלמה. לא, פה. מה? מה? לא פה. תמצאי. פה. לא פה, רגע חרוב. יש לי שני אחים גדולים, ואני מנסה להיות משליחת הבית. דור מקבל את זה פחות או יותר, הוא ממצב את עצמו כאבא שני לאור הנוכחות הלא מרשימה של אבא יאיר בבית. סגי לא מכיר בנסיכות הזו. אולי בגלל שדווקא עם סגי יש לי הרבה דברים משותפים, כמו אהבתנו לספורט, לבילוי עם חברים ולמעט הסבלנות שיש לנו לשיעורי בית ארוכים. התחלנו את חיינו בידידות מופלאה. סגי מטומטם. עזוב את רוני! מטומטם העניין הזה, אה? סגי מטומטם. מה עם סגי? בדיכאון? סגי מטומטם. מה סגי עשה לעומת זה? לא רוני, סגי. סגי, מה אתה מאחל לרוני ליום הולדת? סגי, תאכל, רק טוב.
לבשר עוגיות וחלב. כלומר, איך אוכלים עוגיות וחלב? תמיד אתה אוכל עוגיות וחלב, ואז אמא באה ואומרת, אוי, אבל נורא מתחלק אתה, אבל אתה נורא מתחלק, אפשר תלכי הכל. עכשיו, נלמד אתכם אחת ותמיד להיפטר מהבעיה. לוקחים חלב קודם כל, מוזגים לכוס, לוקח כאן, שלא תלכלך את הבגדים שאמא לא תבוא ותגיד לך חמודי, אבל החלטת את הבגדים, אבל איך נחפש כאן שם, זה לא רק פיסה. אוקיי, תגיד שאכלנו את הכל. ויש כרוכים. ככה, נשים הבא. שלא תראה שמלך לכם לקנטנות איתו משהו. לא יוצא לי חפה. אוי, הוא נחלק על איתו מפים. ואז, נקלים את זה, לוקים, ולוקחים את זה לפוחים מוכח. ככה אוכלים עוגיות בלי שהשולחן או אתה יתלכלך. ושאימא לא תבוא ותגיד, אבל ילד, אבל מה עשית? אבל כל מיני חולך. נתראה בפעם הבאה. רוני, תראה את הבעיות, וגם קצת. ביי. This is ground control to Major Tom. You really make the grade. I'm the players want to know who's everywhere. Now it's time to get your music down. טוב, מעבר למתנה הזאת שדור העניק לרוני, בעזרת כל המשפחה, יש לו עוד מתנה לרוני. רוני. רוני, פה באור, בבקשה. כן? רוני, תהיה לך. כן, כן, תחרבי את זה. נו, יש קהל, יאללה, הם כולם רוצים לראות כבר מה זה. חברים, זה קל מי שיהיה בשביל משהו. זה רק מגיע. גז ריק. אני די בטוחה. רשום שם משהו. נו, רוני. תפתחי. ניצחתי בהתערבות! זה הקינדר בוינו מההתערבות. טוב, כולם מזמנים לקפה ועוגה, ואנחנו שוב מודים לכם שבאתם וחלקתם איתנו את הערב. רוני, באמת כזה אמרתי לשחר, אני בטוח איתך. שלא ידענו. איפה הוא גגי? רוני, תומר צילם אותם. רגע, לפני החינוכים אנחנו רוצים להדליק נרות ואת עוגת היום הולדת שאביבה הכינה לרוני. לא, זה היה לפני 3 שנים, בדקתי. רוני, זכיר, לא השתנן. לא השתנן כל כך כאילו מלאחרי 3 שנים. אבל זכירים לחיפושים שלא ידענו, רוני. טוב, מה נהייתי? מזל טוב על הקינדר בואנה. מזל טוב. יום יום הולדת
לאביבה שהכינה את העוגה הזאת. נראית מאוד מאוד טענה במשך כמה זמן. צילמתי את התמונה. פגעת פה צילמתי לך. אני כזה עולה אחריי. אפשר? אוהב. רוני, לא מצלמים וכאילו... רוני,